ושר המדע והטכנולוגיה אופיר אקוניס, שלום לך, שבוע טוב. שלום, שבוע טוב לכם. שתי חטופות משוחררות במהלך השבת, יושבות משפחות החטופים ושואלות, מה עם הכירנו? אני לפני שנכנסתי לכאן ראיתי את הרעיון עם אמא של עומר, והוא, אין אדם שהרעיון הזה לא נגע ללב. אני אומר את זה גם כאבא, גם כאזרח, וגם כשר בממשלה. המטרה שלנו, המוצהרת, הברורה, הידועה, היא להחזיר את החטופות והחטופים כולם לבית, את כולם לביתם. יש לנו, לדאבון הלב, אני רואה שהצלב האדום לא עושה את עבודתו. הדבר הזה שהוא בלתי מתקבל על הדעת, שהצלב האדום, שהיה צריך להעביר לישראל נתונים על מצבם, אנחנו מדברים, ועכשיו צריך להדגיש פה, ילדים קטנים, אנשים מבוגרות, נשים מבוגרות, נשים אזרחים, וכמובן גם חיילים וחיילות שנחטפו. אני הייתי אתמול, לפני כניסת השבת, בביתה, אני לא אגיד של מי, אבל של אחת החטופות מן המסיבה ברעים. אז זה קורה הלב. זה גם הרעיון שאתם שידרתם כן. לפני... אז איפה עומד באמת כרגע? האם מתנהל איזשהו מסע ומתן? האם יש מדינה שלישית שמסייעת? איך בעצם הצליחו להוציא את שתי החטופות האלה? האם זה היה בסיוע של ביידן? מה תוכל לספר לנו בעניין הזה? תראי, בגישתי, ואתם מכירים את זה גם מסבבים קודמים, גם מהתייחסויות קודמות לחטופים ולסוגיה הזאת, אני חושב שדווקא ככל שנמעיט בעניין זה בדיבור ונרחיב בתוצאות, יהיה טוב גם למשפחות. תגיד את זה לחברי הקבינט, אתה לא בקבינט. אני לא חבר קבינט. איך יכול להיות שקבינט, סודות יוצאים מקבינט? הבנתי שראש המל"ל גם הזהיר וזה, זה פעם שנייה שיוצאים... אני פשוט, אני משתומד. ריקון לחיים. ופרסם בתקשורת הבינלאומית. על ישיבה של מליאת הממשלה, אני ביקשתי להכיל את סעיף 35, שבעצם בא ואומר, מפה לא מוציאים אות, ולדאבוני הלב, לא רק שלא יצא עוד, יצאו משפטים שלמים. זה דבר חמור. אני אומר מכאן למי שעושה את הדבר הזה, תפסיקו, תפסיקו עם זה, זו פגיעה בביטחון המדינה. כן, וכשאנחנו מדברים על מצבם של החטופים, אם שמעת את הרעיון כן. של אמא של עומר, היא אומרת, אנחנו רואים את מסעיות הסיוע ההומניטרי נכנסות לעזה, הבן שלי לא מקבל תרופות, אני לא יודעת מה מצבו מהצלב האדום, הייתם צריכים מה, לשלם את המס הזה בשביל הנשיא ביידן? את עמדתי בעניין זה יחשפו הפרוטוקולים, אמרתי שאני מקפיד שלא לדבר מתוך, וגם לפי החוק, מתוך ישיבות שמתקיימות בזמן הלחימה, אבל הם התפרסמו, ודאי ניגע עוד מעט בבדיקה ובחקירה, שתהיה, נגיע גם לזה, ואני גם באמת רוצה להשיב על זה. הצעתי הייתה שונה, אני חשבתי שצריך לקיים את מה שבזמנו עשתה ממשלת גולדה מאיר, שלא התירה בעצם שום מעבר של כלום לארמיה השלישית הנצורה, עד אשר הצלב האדום העביר, המצרים העבירו באמצעות הצלב האדום פרטים מלאים על כל החיילים שבידיהם, ואז היו אך ורק חיילים, כן, לא היה חיילות, לא היה אזרחים, לא היה קשישים ולא היה ילדים. אני חושב שהצלב האדום צריך מיד לשנות את המדיניות שלו מן היסוד, לשמש כמתווך הוגן, לצערי הדבר הזה לא קורה עד עכשיו, מיד, הלילה, לדרוש מהחבורה המופרעת הזאת, ממש מופרעים, אין מילה אחרת, לתת את הרשימה וגם לומר לנו שכולם בריאים ושלמים, מטופלים, מקבלים את התרופות, מקבלים אוכל. גם לי היה קשה היום, אני מודה, לראות את התמונות ממעבר רפיח. אין יהודי, אין ישראלי, אין בן אדם שבכלל לא יכל להכיל, איך הם אומרים היום, הכל היום זה אכלה. אבל באמת להכיל את התמונות הללו. ועד שאלת בצדק על ההיבט הבינלאומי. אני דווקא חולק על עורכת הדין ניצנה. אני חושב שכן יש התגייסות בקהילייה הבינלאומית לטובת ישראל. נכון שיש מאבק עם החבורה הזאת, באמת האיומה והנוראה התומכת בפלסטינים. ראיתי היום איזה מישהי מוכרת ממאבק למען האקלים, למען הסביבה, שכל כך חיבבו אותה כאן בישראל. אני לא חיבבתי את אף פעם. גם אני לא. אז היא מתייסבת לצד הפלסטינים, אבל אני רוצה להגיד לשניכם, וגם לציבור, ההתייצבות האמריקנית הזאת, היא לא מובנת מאליה בכלל. אבל יש למחיר. בוא אני אומר לך כך, זוהי חלק ממדיניות. לא, אבל צריך להגיד את זה לציבור. לא, אני אגב, אני חושב, אופיר, תראה, אני חושב שצריך להסביר לציבור. ואמיתי,
שאנחנו, הנשק שלנו אמריקאי, והכדורים הם אמריקאים, והטילים הם אמריקאים. ויש פה, אתה צריך כאילו לשחק טים פלייר באירוע הזה, וכאילו מי שחושב שאנחנו יכולים... כן, אבל השאלה היא כמה המעורבות האמריקאית... לא, לא, ברור שהמעורבות היא לא באישור פעולות, אבל... אני שמח שהעליתם, ובמידה של ביקורת מסוימת, גם של איטל וגם שלך, וזה בסדר גמור. אנחנו בשיתוף פעולה שאך לפני שבועיים וחצי אמרו שביידן לא מקבל שיחות מראש הממשלה, שזה השפל של כל הזמנים במערכת היחסים בין ארצות הברית לישראל, ולא רק שהדברים אינם כך, הם הפוכים לגמרי. הראל אמר בצדק, לא ניכנס באמת לפרטים הטקטיים, אבל יש פה קודם כל חבילת סיוע חירום, היא לא בסיוע השוטף שמאושר על ידי הקונגרס. זה ברור. זה דבר אדיר, חסר תקדים. ראש ממשלת בריטניה... זה ברור, אבל בסוף האינטרסים... אבל בסוף האינטרס של הנשיא ביידן הוא שהדבר הזה לא יתפתח למערכה אזורית, והאינטרס של ישראל הוא להחזיר את הביטחון לתושבי ישראל, גם בצפון וגם בדרום, והאינטרסים האלה לפעמים חופפים, כי התרגלנו כבר לסבב מערכות. אני אומר לך... ישראל רוצה פתרון. אנחנו לא בסבב. אני רוצה להעביר את הדבר הזה לציבור שצופה בנו, גם לכם, גם לפרשניות ולפרשנים, כאן ובערוצים אחרים. מה שהיה לא יהיה. זה לא עמוד ענן, וזה לא צוק איתן, וזה לא שומר החומות, וזה לא עופרת יצוקה. ישראל, וצריך גם לומר את הדברים, התפיסה הישראלית מאז הקסם הראשון על סדרות, באפריל 2001, הייתה שגויה מן היסוד. אז רוצים לבדוק? אני רוצה לשאול שאלה, ואתה כבר שבע הפגנות מהתשעה חודשים האחרונים וכולי, כולל דברים מבחילים שנאמרו לך, וגם עכשיו, לדעתי, אנחנו הראינו קטע קטן, לא הרבה מאוד אנשים בקפלן, ביבי רוצח וכולי, וזה כשמתברר אתמול בערב, ואני חושב שזה אירוע טקטוני מה שקרה באותו לילה, והעובדה שלא דווח, לא עלה למעלה ולא ירד למטה, אתה תרצה להתייחס לזה, להאשמות הישירות, קוראים לכם רוצחים, אומרים שיש לכם דם על הידיים. תראה, אני, אם להיות אגון, אם כבר שאלת, אני בהחלט מקבל את הדבר, את הדברים הללו הנוראים, כאשר אני בעצמי שולח ילד לחזית, בצבא, היום, זה כבר שנה כמעט וחצי, אבל הוא גם חלק מן המערך הלוחם הזה, והוא מגן על אותם אנשים ששולחים לי את הנאצות הללו. אני מקפיד, ואני אקפיד עד אשר אחרון החיילים והחיילות, מהמילואימניקים והסדירניקים, לא יחזרו מן המלחמה, לא אדבר פוליטיקה. אבל אני יכול להבטיח לך שלאחר מכן, בוודאי שאדבר, אדבר הרבה מאוד, גם פוליטיקה וגם דברים אחרים, משום שמה שקרה כאן דורש חקירה יסודית. צריך לשנות את הצבא מהיסוד. אני, שוב... לא, אני אומר אמיתי, אנחנו אומרים שנים, לא התייחסו גם בוועדות חוץ וביטחון, לדברים של בריק, למבנה של הצבא, לעובדה שהלכנו שכבה אחרי שכבה, אבל אתה יודע מה? אני מבין אותך. אתה לא רוצה להיכנס לזה עכשיו. ייכנסו לזה אחר כך. אני חייב להגיד לכם, אני שומע במקומות אחרים את הבקשה האולטימטיבית, כמעט דרישה, גם ללקיחת אחריות וגם לבדיקה, תהיה ועדת חקירה ממשלתית או ממלכתית, על כך תחליט הממשלה. עכשיו, אנחנו צריכים להחליט מהו המנדט של אותה ועדה, ומתי מתחילה את בדיקתה. אז אפשר לבוא ולומר מהקסם הראשון הסדרות באפריל 2001, כן. אפשר גם לחשוב על אוגוסט 2005, יבואו ויאמרו אנשים אחרים, אפשר אוסלו. לפני, אפשר לפני. באוסלו, הכל מתחיל באוסלו. אחרים יגידו אחרי, יהיה מנדט רחב, מתחיל הרבה לפני אוסלו. וזה ייבדק. מרגע שאתה נותן נשק להגן על עליך, כן. שם זה מתחיל. התחיל הרבה לפני, אם אתה שואל אותי, מה לגבי הגזרה הצפונית, אדוני השר? אנחנו רואים כבר שישה חיילים הרוגים, היום עוד פצוע קשה, עושה רושם שחיזבאללה ממשיך לצלוף שם בחיילים על הגבול. אנחנו אמרנו שאנחנו ערוכים בכל החזיתות. יש עוד חזיתות. הגזרות הן נרחבות לצערי. קודם כל מהעניין של זירה, כן, שהיא יותר מהזירה העזתית, ישראל בעבר התמודדה ובהצלחה רבה מאוד, לא רק בזירה אחת. במלחמת ששת הימים היו שלוש זירות עם כוחות עיראקים שהגיעו מן המזרח לעזור לירדנים. במלחמת יום כיפור גם כן היינו בשתי חזיתות. היינו בתסריטים הללו. אנחנו לא מעוניינים לפתוח חזיתות חדשות ונוספות. אנחנו מתמקדים כעת במלחמה שעוד לא החלה.
ברצועת עזה. מה שהיה עד השבעה באוקטובר 2023 לא יהיה עוד. המצב הזה שהיה שם לא יהיה עוד. אבל מה שכן אני מבקש, זאת בקשה. מכם, מאולפנים אחרים, מפרשנים וגם מן הציבור הישראלי. מלחמה דורשת הרבה מאוד קור רוח וגם דורשת סבלנות. ואנחנו בסוף במצב שבו כוחותינו יהיו אחרי הרבה מאוד שנים, במצב שלא היינו בו בתשע השנים האחרונות, ברצועת עזה. כדי לשנות מהיסוד את כל מה שהתרחש מאז הקמת החמאס בסוף שנות ה-80 ברצועת עזה, וההתעצמות שלו בשני העשורים האחרונים, יידרש זמן, יידרש סבלנות גם של העורף, גם של הכוחות עכשיו שנמצאים שם. אנחנו שומעים את המילואימניקים, אנחנו שומעים את הסדירניקים, אנחנו נשנה את המצב. השר אופיר אקוניס, תודה. שבוע טוב ובשורות טובות. שבוע טוב. שרק נזכה לבשורות טובות, כן.